שבת הזאת, בעזרת השם יתברך, אנחנו נקרא פרשת תרומה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ויקחו לי תרומה. דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר דיבני לבות, יקחו לי תרומתי. וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת, ותכלת וארגמן ותולעת שני, ושש ועיזים ועורות אלים מאוד דמים, ועורות תחשים ועצי שיטים, שמן למאור וסמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים, אבני שוהם ואבני בילויים לאפוד ולחושן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת כל קהילה וכן תעשו. ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, והמאה וחצי רוחבו, והמאה וחצי קומתו, ציפיתה אותו זהב טהור בית ומחוץ תצפנו, וכולי וכולי וכולי. רבותיי, יש פה הרבה הרבה פריטים של המשכן, אם זה המזבח, ואם זה הארון, ואם זה הקרובים. יש פה הרבה עבודה שהקדוש ברוך הוא מצווה לעשות את המשכן. פרשה קודמת, הייתה לנו פרשת משפטים. פרשת משפטים שאני לא זכיתי להיות כאן, בעולם רצה אחרת, ברוך השם, בעולם זיכה אותי במתנה לחיים של קירון פנים, חיים של קורונה. אז הפעם השנייה זכיתי, ברוך השם, בעוד חותמת של מחלים, שאני אבוא להגיד לי חוסן, לא חוסן, חוסן, הכל טוב, כל הבלבולי מוח האלה. אבל ברוך השם, תבח שם הולד, עברתי שבוע עם כאבים פילי פלאות, כאבים שהיו לי פעם הקודמת, זה היה בדיחה ליד הפעם הזאת. זה כאילו מישהו בא ולוקח לך את הגוף ומכניס לך למלחציים וסוגר בכל הכוח. רק אתה עולה על המיטה בלילה, וואו, הייתי כאן סובב בסלון כמו משוגע. אבל ברוך השם, יסור יסירה נהיה ולמוות לא נתנני. תודה להשם ידברך, תבח שמו ויתעלה לעד. אבל, רבותיי, צריכים לדעת, שבוע שעבר לא הייתי פה, אז אני רוצה קצת לגעת בעניין של משפטים, כדי שאנחנו נבין באמת שנכנסים לתרומה לפני צריך משפטים. פרשת משפטים באה לדבר עם האדם ולהסביר לו, הלו, הכל טוב. אתה יכול להתפלל, אתה צריך להתפלל, אתה יכול ללמוד תורה, אתה צריך ללמוד תורה, אתה צריך לברך, אתה צריך לקיים את הדינים וההלכות של עניינים של מצוות הנחת תפילין, התעטפות בציצית, הנחת תפילין, קריאת שמע, ברכת המזון. כל המצוות, נעינו הלולב בחג הסוכות, עשיית הסוכה, ישיבה בסוכה, שמיעת השופר וכן על זה הדרך. אבל בל נשכח שלתורה שני חלקים. חלק אחד בין אדם למקום, חלק השני זה בין אדם לחברו. לוחות הברית, לא לוח, לוחות, שני לוחות, מצומדים, צמודים, שאי אפשר להפריד ביניהם. זה יחידה אחת, זה פקיג' דיל, זו עסקת חבילה. אין חצי תורה, יש תורה שלמה. יש היום אנשים שרוצים לקחת חצי תורה, רבע תורה, עשירית תורה, גרם תורה. מתן כהנה, בתורה כתוב, וי מח הוא מערכך, מח, מתן כהנה זה מח, זה בר מינן זה. ירחם השם ישמע ויציל, אנשים שרוצים לעקור את התורה. מביאים לנו הרב סתיו, הרב אביב, הרב קיץ, הרב גהנם. מביאים לנו אמסלם, מוסלם, לא יודע, שגעים לנו את המוח שלנו. תדעו לכם, אנחנו צריכים לבכות. אוי לנו שככה עלתה בימינו, שאנשים עם האצבע שלהם, אצבע האלוהימי, נלחמים בבורא יתברך, פשוט מזעזע. רוצים לעשות גיורים רפורמיים, רוצים לעקור כל חלקה טובה מעם ישראל. רוצים לעשות מדן כהנה, רוצים לעשות שני רבנים ראשיים. אחד סתיו, והשני אביב, סתיו ואמסלם, שני אנשים שחרטו על דגלם לעקור תורה, והם יהיו רבנים ראשיים. אתם מבינים איפה אנחנו נמצאים, חברותיי? אנחנו נמצאים בתקופה הכי מטורפת שהייתה לעם ישראל, אין דברים כאלה. אבל דווקא מכל תוך החושך יזרח האור הגדול. עד שאין חושך, אין אור. איך דוד המלך אומר? כי ישב בחושך, אדוני אור לי. אומרים חז"ל, אם לא ישבתי בחושך, השם לא היה אור לי. אם אין חושך, מה הערך באור? אנחנו נראה את האור הגדול. כי הנה חושך יחסי ארץ, וערפל לאומים. ערפל לאומים, זה ערפל של לאומים, זה ערפל של לאומים, ערפל של גויים.
ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. זה הגאולה. ואנחנו מותדים אליה. כל אחד צריך לדעת, להתפלל לשם. אסור לנו לשבת בחיבוק ידיים. תפלל לשם, ורואה שם, תציל אותנו מהגזרות האלה. עוד מעט יצטרכו פה ספרי יוחסין. זה פשוט מטורף. אם יעשו את הגיורים האלה כמו שהם רוצים, הרי עשו חשבון. אמרו, הוא רוצה שכל רב עיר יוכל לגייר. אבל כל רבני הערים בארץ אמרו, אנחנו משום פנים ואופן לא רוצים ולא מוכנים לגייר, ואנחנו לא יודעים לגייר. זה חתיכת מקצוע בפני עצמו. מי זה הרב היחידי שרוצים שיגייר? סתיו. איזה רב, זה ערב רב. סתיו. הוא, איזה רב, לא יודע באיזה יישוב פה. שוהם. הוא רוצה לגייר, אז כל העבודה היא בשבילו. הוא יגייר, הוא יכול לגייר חתולים. הוא יכול לגייר כלבים. הוא יכול לגייר סוסים. אתם מבינים? הכל הם יגיירו. יגיד, זה סוס יהודי. רבותיי, אנשים איבדו צלם. אנשים איבדו זהות. איבדו כיוון. איבדו את הקשר שלהם עם משרד הפיקוח, עם הבורא יתברך. אנשים ירדו לתהום הנשייה. אנחנו צריכים להתפלל לשם. בונו של עולם, עם ישראל בצרה צרורה. תעזור לנו. תושיע אותנו מהאנשים האלה. תושיע אותנו מהשטויות האלה, מהגזרות המטורפות האלה. אנשים בוכים שעלה הדלק, בוכים שאוסם עלה הביסלי. מעניין את הסבתא שלי. בואי נה, אנחנו מצאים פה בסכנות של, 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 של סכנות של קיום. קיום הדת, קיום היהודי, הקשר שלך. בואי נה, מטורף. עכשיו מספר לי, מעניין את הסבתא שלי עכשיו. מה עכשיו צריך להציק לי? מה אני עושה עם המציק הזה? מה, לעמוד ולצעוק? כן, לצעוק אל השם. אנחנו צריכים להתפלל. אנחנו צריכים להתחנן. אנחנו צריכים לזעוק. לכת כנוס את כל היהודים. הכנסנו לחודש אדר, אמנם זה אדר א', חתם סופר אומר שגם באדר א' יש עניין גדול כמו אדר ב' של, של פורים. יש פורים קטן, יש לו מעלה גם כן. לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי שלושת ימים ואל תאכלו שלושת ימים לילה ויום. גם אני ונערותי יצומכנו וכן נבוא אל המלך אשר לא חדד וכאשר עבדתי עבדתי, אומר דרסי המנכה. סכנה של עקירת דת זה יותר מסכנה של היה אצל אמן. אצל אמן היה גזרה על הגוף, תערוג, יאללה. אני אשאר יהודי, גדול המחתיו יותר מן ההורגו. אז מה, נשב בשקט? אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שאנחנו נמצאים בצרה צורה. בהשתבח שם הולד, המושיע הוא יושיע, אבל צריך להתפלל. כל אחד מכירות ליבו, קח את עצמו וידבר עם הקדוש ברוך הוא, בפתיחת האחד, לא משנה איפה, בונו של עולם, אתה קורא תהילים, בונו של עולם, בזכות התהילים הזה שאמרתי, הפרק אחד הזה שאמרתי, הפסוק הזה שאמרתי, המשנה הזאת שאמרתי, הדבר התורה הזה ששמעתי, אנא השם, בזכות התורה שלך הקדושה, תגן על התורה שלך, תגן על התורה שלך, תגן על הבנים שלך, תעביר מחשבת המן בן המדת הגגי הזה, כל הגגים האלה, שקמים כל דור ודור, קמים עלינו לחלותינו, וכשבחו מצילנו מידם, תצילנו אותנו גם אתה עכשיו. ורבותיי, אני חוזר לעניין שלנו. אז פרשת משפטים באה להראות לך, ידידי, דע לך, הכל טוב, תתפלל, תברך, אבל תדע שהתורה מורכבת משני חלקים. שבן אדם לחברו, שבן אדם למקום. בן אדם למקום זה מצוין, תעשה מצוות, הכל טוב. כשאתה מגיע לבן אדם לחברו, תדע לך, שמצוות בן אדם לחברו היא ממש, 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 ממש לא פחות מבן אדם למקום. בהרגשה האישית שלנו, של כל אחד מאיתנו, אדם מוכן לקנות פתיחת היכל ב-10,000, 15, 20, 60, 100,000. שאל אתכם שאלה. האם אתה מוכן לקנות ב-100 שקל, לעזור ליהודי לעלות את הסלים למדרגות? קח 100 שקל, תעזוב אותי. אשאל, למה? מה הנפרה שלו? אבל זה מצווה מהתורה. זה מצווה יותר מפתיחת היכל. פתיחת היכל לא כתוב באף מקום. מותי פתיחת היכל לא כתוב בתורה, פתח, היום הרשם על משה, פתח את היכל. לא כתוב. פתיחת היכל זה סגולה, זה מעלה, זה חשיבות, בסדר. זה לא מצווה. זה סגולה, זה מעלה, זה חשיבות. בדי, יש לזה כוח. ותראו, אדם יהיה מוכן לשלם על זה, ואת זה הוא לא יהיה מוכן אפילו לעשות. מישהו שיסביר לי מה ההיגיון. אתה מוכן לשלם עכשיו 100 שקל לעזור ליהודי? אתה מוכן להתווכח, לעשות מכירה פומבית, מי ילך לבקר חולה? איך אתה תבקר אותו, אחי? שהשם יעזור לך. אתה
אתה רוצה לבוא לנחם אבלים פה? אח שלי, נחם אותם, והשם ישמור אותך. נכון או לא? אני צודק או שמישהו יגיד לי, הרב, אתה מבלבל את המוח. מישהו נתקע עם האוטו. היום זה קצת שונה. כל המכוניות אוטומטיות, אבל פעם היה גיר רגיל. עכשיו לא מניע לו אוטו, צריך לדחוף אותו. וזה בדיוק יורד גשם בחוץ. ואתה אומר, בואי נה, מה אני עכשיו בלילה, בקור, בגשם, ידחוף אותו עם מחשם, או זה יושב בפנים ואני דוחף. תראה מבסוט, עושה ככה, ואני דוחף אותו, נלך לעזה. זה מצוות עשה מדאורייתא. זו מצוות עשה מדאורייתא. כי תראה חמור סונחה רובץ תחת מסעו וחדלתה מעזוב לו, זה מצוות פריקה או טעינה. חייב לעזור לו. לא ראיתי, לא ראיתי, לא שמעתי. אחי, עזוב אותי, קר לי, תסתדר. מה, יש לי כוח. אתה חשבת על עצמך רק רגע. מה, אני אתרטב? תחשוב על הסלב עכשיו. כמה זמן הוא מסכן, יושב פה וממתין, ומחכה שמישהו יעזור לו. ואולי אתה תהיה זה שתעזור לו. איזה גבר, אולי הוא יעזור לי. הוא מפעיל לו וישור, הוא עושה לו לא. חפש את החברים שלך. אני בדרך לעוד לקוח מרוצה נשמה שלי. אני לא פה. אתם הבנתם איך זה נראה? אתה היית צריך הרי להיות מוכן לשלם עכשיו, כמו שקנות פתיחת לך, לפחות, לפחות. מוכן לתת 1,000 שקל בשביל לעשות את המצווה הזאת. בואי נה, זה מצווה גדולה. ואיפה מצער האגרה, זה מצווה גם בצער. אתה יודע שאנחנו לא נראים כך בדרך כלל. מה אתם אומרים? מה ההיגיון מאחורי כל הסיפור הזה? אתם ראיתם פעם אחד שעושה ככה, שם יחוד קודשה ברכו שכינתם, תחילו מוכן מכה מצוות עשה של להניח תפילים בידי ובראשי, ראיתם? כן. הרי מוכן לטול נטילת לולב כמו שציוונו הקדוש ברוך הוא בתורתו הקדושה וקחתם לכם בהם הראשון, ראיתם? כן. הרי מוכן לשב בסוכה כמו ש... ראיתם פעם, שם יחוד קודשה ברכו שכינתם, הרי מוכן לעזור לחברי לדחוף את האוטו כמו שכתוב. ולא שולם, דחוף אותו, תעשה לי טובה, תעיף לי אותו בעיניים. אולי מישהו יגלה לי את הסוד, למה? אתם יודעים למה? כי המוח שלנו יש בפנים פירה. כי אנחנו מסתכלים על התורה בזווית לא נכונה בכלל. כשאני אומר, אנחנו זה כולנו, אותו סירה. אח שלי, מי שציווה להניח תפילין באותה תורה, הוא ציווה ואהבת לרעך כמוך. מה זה כמוך? בדיוק אותו דבר. איך אתה היית רוצה להתנהגו לך עכשיו? גם אתה. תעשה לחבר שלך. אתה לא רוצה שיזיקו לך? מנדסה נהלך לך וירח לה תעביד, מה שאתה שונה שעושים לך, אל תעשה לאחרים. אמר רבי עקיבא, ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רבותיי, זה כלל? מה זה כלל? זה הכלל. השאר זה פריטים, אבל זה הכלל. וכמה זה קשה ליישום. למה? כי כשאתה עושה מצווה עם הבורא, אתה מסתבך שבו, אני עושה, אז הוא יחזיר לי. כשאתה עושה לחבר, אתה אומר, מה אני פרייר שלו? כל כך לא נכון. אתה לא פרייר שלו. אתה קיימת מצווה שהשם ציווה אותך. זה ציוויו של מי שאמר והיה העולם. אותו אחד שציווה על התפילין, ציווה על הטלית ועל האתרוג ועל השופר ועל חילת מצב בליל הסדר, וכל המצוות שאתה מכיר מדאורייתא והקרבת הקורבנות, הוא ציווה גם לעשות מצווה של עזרה לזולת. כמה זה חבל שאנחנו לא מסתכלים על החיים בצורה הזאת. איזה עולם יפה היה לנו אם באמת היינו מבינים את המושג הזה. אתם יודעים מתי המשיח היה בא? מזמן. מזמן. ואנחנו לא מסתכלים נכון. צריך משקפיים טובות, נכונות, לא משקפי ריתוך. אנחנו שמים אצל עצמנו משקפיים עם מראה. רואים רק את עצמנו. את השני לא רואים. הלו, תדע לך, אומר החפץ חיים, רבנו ישראל מאיר הכהן מרדין, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אומר הכהן הגדול הזה, הוא אומר שתדע לך, לא, זה לא היה, סליחה, זה לא, זה רבי ישראל מסלנט, הוא אומר שהגשמיות של החבר שלך זה הרוחניות שלך. שמעתם? זאת אומרת, מה שאתה עוזר לחבר שלך בגשמי, בשבילך זה רוחניות, כי עשית מצווה. אתה צריך לרקוד. החפץ חיים מסופר עליו, דיברתי כבר, הזכרתי את שמו, אז אני חייב לספר עליו גם, כן? החפץ חיים מסופר עליו שפעם הוא הלך עם חתנו, הרב זקס. הם היו בעגלה. פעם לא היה מונית. היה עשו איזו עגלה. היה איזה אחד בעל עגלה, אשכנזורים בלגולה, בלגולה. בעל עגלה. הלו! אלכסי! קח אותנו קח אותנו אני יודע מה, לרמת גן. הלו! כמה זה? 50 שקל. יאללה, עולים.
דה! אללה, סוסים קדימה, הגיעו אליהם לחוס חפצם, והרב זקס שילם כסף לרחב, והם ירדו. אומר לו החפץ חיים לרב זקס, תגיד לי, נתת לו כסף? אומר לו, בטח. נו, ואיך נתת לו? מה זה, איך נתתי לו? עם היד. אומר לו, כן, עם היד. ומה עם הראש? מה זה שנתן לו כסף עם הראש? אתה לא נגחה? לא, מה עם הראש? האם כיוונת לקיים מצוות עשה דאורייתא של ביומו תיתן שכרו? כן או לא? שמעתם מה שזה? אדם עכשיו הולך לעזות עזרה לשני. אתם יודעים איפה הבעיה שלנו לפי מתחילה? אתה בכלל לא חושב שזה מצווה. אתה אומר, נו יאללה, בוא נעשה לו ג'סטה. איזה ג'סטה בראש שלך? אני הולך לקיים מצוות עשה מדאורייתא, ריבונו של עולם, אני מכוון לשם מצווה של חסד. עזרה. עזוב תעזוב עמו. הקם תקים עמו, לא משנה, אני בא לעזור. עכשיו אתה תתייחס כבר לזה אחרת. אתה תתייחס לזה בצור מצווה, לא בתור ג'סטה. אני עשיתי לו ג'סטה, וואלה עשיתי לו טובה. עשית טובה לעצמך. זה הבעיה שאתה, אנחנו לא מסתכלים את זה בתור מצווה. מישהו בא לבקש ממך הלוואה. אני כבר לא מדבר על אנשים שאתה יודע שהם לא מחזירים, שכאלה לא מלווים. הם מזכים את הציבור. הם עושים מתן בסתר. אני לא מדבר על אחד כזה שאתה יודע שהוא לא מחזיר. אחד נאמן, אתה יודע שהוא בסדר, הוא צריך ממך הלוואה. אבל יש אנשים שמעדיפים שהכסף שלהם יהיה בחושך. שלא יראה אור. יש כאלה שמוצאים את הכסף מהכיס, השטר מברך, ברוך אתה השם, יוצר המאורות. פשוט הבא שמו, לא, ראיתי אור שנים. סקן היה בכלא, שנים, שם אותו במחבוש, מתחת לבלטה. אני צריך כסף, תלווה לי, סתם מונח אצלו. אין לי, אין לי, אין לי, אין לי. איזה אין לי, יכול לקנות את אגד. אין לו. קמצן! אם כסף תלווה את עמי את העני עמך, לא תהיה לו כנושה, יש לך מצוות עשה מדאורייתא, לתת הלוואה. תעשה את זה עם ערבים, תעשה את זה עם שטר. דעו לכם רבותיי, מי שמלווה לחבר שלו, אפילו לאח שלו כסף, לא כותב שטר, ובנידוי 30 יום לא מתקבל את תפילת שלו בשמיים. כך גמרא אומרת. מה אני מאמין לו? אתה מאמין לו? אתה פושע. כי אתה גורם פה למצב לא טוב, שאחר כך הוא יגיד, לא הלוויתי, לא פקחתי, בסוף לא הבאת לי. הנה שטר. הכל כתוב. מתי לקחת? מתי אתה מחזיר? חתימה? הכל מדויק. אין דבר כזה. וגם דבר שני, אדם שהבאת לו כסף, והחזיר לך את הכסף, צריך מיד לתת לו את השטר ויקרע אותו. אסור לאדם להחזיק שטר פרוע בתוך ביתו. שנאמר, לא תשים דמים בביתך. אחרי כבר הלמדה. מה זה? אין לי לבדיך כסף, היה לי שטר. אחרי שנתת לי את הכסף חזרה, נתת לך את השטר, צריך לקרוע אותו. אבל אם נתת לך את הכסף, נתת לי את הכסף, והשטר נשאר אצלי, עוד שבועיים, שלוש שנים, שנתיים, יא, הוא לא שילם לי. עוד פעם בא אליו. שילמתי, אז מה השטר שלך עושה אצלי? תדעו לכם שלפי ההלכה, יכול לשים לך עוד פעם כסף. שטר בידי, מיי ביי. מה השטר שלך עושה אצלי? למה לא קראת אותו? אתה בבעיה. זה נקרא לו לשים דמים בתך, אבל לפעמים אדם עושה את זה בתום לב, הוא בטוח שהוא לא שילם, הוא שכח. שכח! מה זה המשחק הזה? תקרא אותו מיד. תגיד לבעל הבית, הנה השטר שלך, אני קורא אותו. קח אותה, תקרא אותו. לא נשאיר אצלך שטר פרוע. זה דברים רבותיי שצריכים לתת עליהם את הדעת. אם אנחנו לא נדע לחיות נכון על פי תורה, אנחנו מסכנים. דעו לכם, אנחנו מסכנים. אנשים לא מבינים כמה התורה היא יפה. אותה אני משתגע. באים לנו כמה קומץ של מטומטמים, מנסים ליישר את התורה. תיישר את המוח שלך, יא אהבל. הוא בא ליישר את התורה, הוא בא לעשות רפורמות. רפורמות תעשה במוח שלך. אתה רוצה ליישר את התורה? זה כמו הרב אשלג עליו השלום, בעל הסולם, תורגם הכל ישראל, רבי יהודה לב אשלג, ענק שבתורה, ענק בענקים, ענק בתורה, ענק בזוהר, ענק בקבלה, מפחיד. הוא אמר, היה אליעזר בן יהודה, שרי, הוא היה מחיי השפה העברית. חמדת, עשה לי את המוח שלי מתוגן. לא שומע, לא רואה, לא יודע מה הולך פה. אפילו הוא עושה, אוף. הוא היה מחיי השפה העברית. מה יש לחיות השפה העברית? רבותיי, שפת הקודש זה שפה שנברא בה העולם. מרן הרב עובדיה עליו שלום, היה במצרים. אתם יודעים מה הרב עבר? אני אומר לכם, רבותיי, ההיסטוריה של הרב זה היסטוריה של 800 אנשים.
אי אפשר להבין שבן אדם אחד עשה את כל הדברים האלה. מי שקוראים קצת, קורא על הרב, מתעלף, מתעלף. הרב היה במצרים. בזמן של מלחמת השחרור פה. אתם מבינים באיזה מצב מטורף הרב נמצא. הרב נותן דרשות, מחזק אנשים שם שהדת הייתה בשפל, ברצפה, ברצפה. אנשים רצו להרוג אותו שם. מרוב שהוא היה נלחם באנשים גדולים, לא ראה אף אחד בעיניים. עמד וחיזק וחיזק אנשים והם עודד אותם לעלות לארץ ישראל. עכשיו הוא היה מדבר בעברית. שהיו שולחים מרגלים לשמוע מה הוא מדבר, והוא מדבר בעברית, הם לא מבינים כלום, מבינים רק מסרית, מבינים ערבית, כמו ערפאת. פעם שקלינטון שאל, אמר לערפאת, תגיד טרקטור, אז הוא אמר טק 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 טק, אז אמר לו אל תניע, רק תגיד, לא צריך להניע את הטרקטור. ערבים לא מבינים, אז הם באים שיעורים שלא מבינים כלום. אז הם חשבו כבר שהרב מרגל, אז קרא לו השר הצבא שם, אני יודע מי זה המדרוב הזה, אמר לו תגיד לי, אתה נותן דרשות? אמר לו בטח, אני רב, מה דרשת שאני אעשה עם חוף פלאפל? נותן דרשות. ולמה אתה מדבר בעברית? למה אתה מדבר בשפה שלנו? אמר לו תגיד לי, אני רב, אני כהן דת, ככה זה נקרא, אני צריך ללמד את העם תורה, אני מלמד אותם את התורה בשפה שהשם נתן את התורה וברא בה את העולם. אז מה אתה רוצה שאני, אני מתעסק בפוליטיקה שלך? אני עושה דת, והדת שלי אומרת להגיד ככה, אתה יכול להגיד לי לא? מה, יש איסור במצרים לדבר בעברית? אומר לו לא. אומר לו, אז הכל בסדר. אומר לו, טוב, לך. שמעתם מה זה? לא מפחד מאף אחד. אתם יודעים איזה פחד? רק להיכנס לכזה משרד שקוראים לך לחקירה כזאת, אתה מואשם בריגול. שמה אין, זה מסקופת מלחמת השחרור, מורידים לך את הראש. אז מה אתה רוצה? אומר לו, אומר לו שום דבר, לך. השם יגן עליו, אי אפשר לתפוס את זה. אז השפה העברית, השפה הזאת, זה שפה שברא בה הקדוש ברוך הוא את העולם, כך אמר יוסף לפרעה. אמר לו, מה יש עוד שפה? אמר לו, כן, איזה שפה זה? אמר לו, זה שפה שהשם ברא איתה את העולם. השם ברא את העולם בשפה הזאת, שפת הקודש. בא בן יהודה מחיי השפה העברית, אמר בעל השפה, מה שלך את השפה העברית? אומר, משל, למה הדבר אתה אומר? בן אדם הולך ברחוב, בריא כמו שוש. שוש? חזק, שרירי, הולך, לא קולסטרול, לא מלח, לא סוכרנו בדם, הכל סוס. אין. הוא אם חיידק בא אליו, חיידק מת. אין, סוס. וקיצור, פתאום עוצרים לידו ניידת של טיפול נמרץ, מתחיל לעשות לו החייאה, ו... הם יארגו אותו, לא? מה אתה עושה החייאה לחי? שים לו מכות חשמל, אתם עושים, שמים לו אינפוזיות, שמים לו תרופות. הוא אומר, זה מחיה שפה עברית. השפה הייתה חיה! הוא בא לחיות את החיים, והרג אותה. מה אתם בלבל את השכם? חיי השפה העברית. אותה אנחנו צריכים לדעת. אנחנו לא צריכים אף אחד. אם אדם היה יודע מה התורה מציעה, איזה חיים התורה מציעה. מושכני אחריך נרוצה. התורה מציעה חיים שהתורה דואגת לכבוד שלך, לכבוד שלך, לכבוד שלך. התורה מענישה בעונש חמור מאוד מי שפוגע ביהודי. התורה מענישה בעונש חמור מי שמספר לשון הרע ליהודי. התורה דואגת לכבוד שלנו. אתה עושה מצווה, תדע לך שאתה מרוויח. אתה עושה עבירה, תדע לך שאתה ניזוק. אתה לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא, כשהוא לא צריך לא אותך ולא את כל העולם כולו, כולם לפניו כמו גרגיר אבק. אל תנפח את החזה שלך, עשיתי, עשיתי, אם עשית, עשית לעצמך. אז ממילא רבותיי זה צריכים לדעת. כשאנחנו מתעסקים עם מצוות שבן אדם לחברו, לעולם זה לא פחות מבן אדם למקום. זה אותו דבר. שבת, האחרונה, ישבתי בשולחן בשבת, ואמרתי לילדים שלי חידוש שעלה לי באותו רגע פסיעת הדשמה פעילי פלאות. אמרתי להם, תראו, פרשת משפטים, ואין המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה ודברי, ששנים יעבוד וכו'. עם ישראל נמצא במעמד הר סיני, כולם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת הר השן. אי אפשר לתאר מה זה מעמד הר סיני, אי אפשר לתאר. מה שראה חזקאל בן בוזי, זה מה שראה שפחה על הים, שזה היה ביום השביעי, סך הכל יציאת מצרים ראתה יותר ממנו. מה שהם ראו במעמד הר סיני, אין, אי אפשר לתאר. אז הם הגיעו למדרגות של ממתת שערי קדושה. זה אי אפשר לתפוס מה זה, אין לנו בכלל שמץ, שמץ שבשמץ. ומה אדם מצפה אחרי מעמד כזה, שעל מה ידברו איתו? אחרי שאתה מגיע לשיאים כאלה של גבעים, מה אתה מצפה שידברו איתך? ידברו איתך על חיזוקים ועל יודע מה,
תיקון הכללי, תבינות במקווה, ובודדויות, ואני יודע מה. איך מתחילה הפרשה? כי תקנה עבד עברי. עבד עברי. כי יפתח ישבור, כי יכרה ישבור, ונפל שם שור חמור. שור חמור עכשיו. אחד הלך בדרך, נכנס בדוכן של העגבניות, הפיל אותו. חייב לשלם, לא חייב לשלם. יפתח מסכת בבא קמא. אדם מצא מציאה. איך יעשה עם המציאה? מתי שיראה לו שלום, מתי חייב להחריץ? יפתח מסכת בבא מציאה. יפתח. וואו, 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 וואו. שניים מוחזים בתלית, זה אומר כולה שלי. למי שייך הדבר? דיני חזקה. מה הולך כאן? תגיד לי, מה אתה מדבר איתי עכשיו על כסף, על ממונות? תראה, זה מעניין, אנחנו אנשים נעלים. הלו, נכון שאתה נעלה? נכון שהגעת למדרגות של וואו, וואו, השמיים נפתחו והרי מראות אלוהים, אבל אל תשכח את הבן אדם. ואתה לא בשמיים, אלא אתה על הקרקע, ובקרקע יש בני אדם. תזהר לו להזיק להם? תזהר לו לגנוב אותם? תזהר לו להציק להם? תדע לעזור להם? זה תורה. אתם הבנתם מה זה תורה? זה תורה. אמרתי לבנים שחשבתי בזה יופי. פרשת משפטים, סמוכה לפרשת יתרו. פרשה שלפני שבועיים הייתה, יתרו, ואחרי זה משפטים, נכון? איך מסיים את פרשת יתרו, הפסוק האחרון? ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. מה זה אומר? שעושים מזבח, אסור לעשות מדרגות, אלא עושים כבש. כבש רמפה. ככה. כמו שמעלים את העגלות של, אם עושים עלייה לעגלות, כן? זה רמפה. ככה עשו במזבח. אז זה התורה דיברה איתנו על מעשה המזבח, וסמוך אליו, ואלה המשפטים. למה? חזל הביאו כמה פירושים על זה. אבל אחד הדברים, זה אומרת הגמרא, למה נסמכה פרשת מזבח אצל פרשת משפטים? לומר לך שצריך לשים סנהדרין אצל מזבח. איפה ישבו הסנהדרין, אומרים חזל? אומרת התורה, צריך להיות בבית המקדש. בבית המקדש היה מקום שנקרא לשכת הגזית. שם יושבים הסנהדרין שדנים דיני ממונות, דיני נפשות, יושבים ודנים. יבוא אדם ויגיד, אלק תאמין לי, מה זה קשור עכשיו בתוך בית מקדש? קודש קודשים, דנים לי ודינים כאלה, הוא בא, הוא לקח לי, הוא עשה לי, הוא... מה זה גנון פה? איך הוא תעשו את זה שם ברמלה, בלוד, שם תעשו את זה, שם, מה קשור לבית מקדש? אתה יודע מה אתה רצה להגיד? אתה תשים את לשכת הגזית בבית המקדש. כי תדע לך שלדון בדיני ממונות שבין אדם לחברו, בדינים שבין אדם לחברו, זה בדיוק כמו המקדש עצמו. כמו שאתה רואה את הקדושה, את המצוות שבין אדם למקום, תסתכל גם על אדם לחברו, אותו דבר. אמת לאמיתה. זה התחדש לי בשבת ושמחתי. אמרתי, היה שווה קורונה רק בשביל לזכות לחידוש הזה. שווה. פילי פלאות, זו אמת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אל תזלזל בדינים שבין אדם לחברו. ואני על פי זה רוצה לומר לכם, פרשת משפטים נסמכה לפרשת תרומה. אתה יודע למה? אתה רוצה לתרום? לפני זה תסתכל שהכסף שלך כסף ישר. אתה גנבת? אתה גונב כסף ואתה תורם? יש כאלה באים לבית הכנסת בכיפור. אנחנו מתנית פעלת העבריינים. מגיעים כל החבר'ה הטובים. מקעקועים, עם השרשראות. אחד אחד של קל נדרה. 5,000. 8. 10. 40. כולם. 100. עיניים שלו יורקות אש. מעד לבית כנסת לעשות דבו עלי. הוא לוקח מנשים פרוטקשן. הוא לוקח הלוואות בריבית, הלוואות של השוק אפור שלו. מעוני אנשים, מצער אותם, אלמנות ויתומים. כשבחור רוצה לירוק לו על הפרצוף שלו. אני אומר, חתיכת מטומטם. מי ביקש זאת מאתכם, רמוש חצריי? מה באת לפה? מה באת לעשות? לעשות אבו עלי? הכסף שהלכת והקיט על יתום ועל מה, אתה בא לתרום אותו? אתה בא לשחד את הקדוש ברוך הוא? לך הביתה! אני השם שונא גזל בעולה. פרשת ויקרא. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד למור. דבר אל בני ישראל אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. מה רש"י אומר? אדם כי יקריב מכם. מה זה אדם? איש. מה זה אדם? אומר רש"י אדם. אומרים חז"ל מה זה אדם? כמו אדם הראשון שבא והקריב. הוא לא הביא מגזל. אדם הראשון היה לו מי לגנוב? הוא לבד בעולם הכל שלו. אדם הראשון נעצר בעוון גניבה. למי? אני פה, הלו. אין פה אף אחד. איפה אמא שלך?
לא הייתה אף פעם. אבא גם איננו. אבי ואמי זהו. חמיך וחמותך לא פה, בשביל זה אני מעריך ימים. 930 שנה, אחי. סתם, חלילה, אני אומר את זה סתם בהומור. הלו, אין אף אחד, אני פה לבד. אני ואפסי, אין אף אחד. אתה הבנת את זה? אדם הראשון לא הביא מגזל, כי לא היה גזל בעולם. אז אנשים יבואו לבלבל את המוח, ויבואו להביא גזל, הולך גונב ומביא עולה. מי ביקש זאת מידכם רמוס חצרה? יצא החוצה. מה אתה גונב ומביא לי? אוי לו לזה, הגמרא במסכת סוכה. אוי לו לזה שנעשה סנגורו קטגורו. הוא בא להביא סנגור וזה הקטגור שלו. בולו של עולם, באתי להקריב קורבן, והוא צועק, בולו שם, הוא גנב אותי, הוא גנב אותי, הוא גנב אותי, הוא גנב אותי. תן לו חלעה בתוך המוח שלו. זה לא תורה. זה אבו עלי. זה לא תורה. רבותיי, לזכות לתורה צריכים להיות ראויים לה. ולהיות ראויים לה זה להכיר בשני, לאהוב את השני, לכבד הורים. לכבד הורים. יש אנשים בזים להוריהם, לא מבינים כמה העונש שלהם חמור. מה זה אדם שלא מכבד את הוריו? אוי לא. אשרי אותו אדם. מה אומרת שזה המצווה הכי קשה בתורה? המצווה הכי קשה בתורה זו מצוות כיבוד אביהם. אתם יודעים מה שזה? אמא, תביא לי אוכל. שולחן ערוך פורש, אסור להגיד את זה לאמא. מה אתה אומר לי, אמא שלך תביא לי אוכל? לך תיקח, יא מעבול. אם אתה עשי לי תה, אתם יודעים שולחן ערוך פורש, אסור לך. אסור. אנשים לא יודעים את זה. אמא, תחפשי לי. תביא לי, אמא שלך זה שפחה שלך? אבא, תבוא תיקח אותי. חבר'ה, תדעו לכם שזה איסור. זה שולחן ערוך פורש, אנשים לא יודעים. מה זה השטויות האלה? אתה יכול להגיד לאמא שלך, אמא, אני רעב. אמא, תציע לך, אתה צריך להגיד לאמא, לא. ככה צריך, עליך, לא. אני אגיד לך, לא, שטק. זה בסדר. אבל להגיד לה, תביא לי. כי דרך שבאת על האווירה. ואנשים חיים את זה ככה. אמא, תביא את זה משם. לא כבר, לא, מה, את לא שומעת. הוא, יש לו גם ציוויים. עוד מה, תיתן לכנס. תגיד לי, המדרוב, יא חתיכת כלומניק, אתה, אמא שלך, אני סחבה אותך בבטן 9 חודשים, אני הייתי בועט אותך, יא מעבול. מה אתה קם, הגומל למד יוצרו? היא סחבה אותך בבטן, הלכה לבית ספר לדבר עם המנהל שלא יזרקו אותך מהבית ספר, שתהיה בן אדם. שילמו עליך כסף, אבא שלך הלך לילות וימים, שבר את העצמות שלו להחיות אותך. איזה אבא זה? איזה אבא זה? איזה אבא זה? מה זה הצורה הזאת, רבותיי? זה טיפשות. תאמינו לי, אני אומר לכם, רבותיי, גם חלילה, אם לא הייתה תורה, זה שכל, זה היגיון, זה אבא שלך. זה אמא שלך. תגיד, אתה נורמלי? לא, אבא שלי עזר לאחי יותר מה שעזר לי. הוא לא חייב לא לך ולא לאחיך. אם בא לו לתת לאחיך יותר, אתה תסתום את הפה שלך. הוא נתן לך שקל, תנשק לו את הרגליים שלו. אבל צריך לתת לך שקל? גידל אותך על גיל 18-19, היית חמור בן 24, החיה אותך בבית שלו. תחת אחד בעיטה להעיף אותך. בגמרא אומרת, מי נקרא? על מי נאמר? אומרת הגמרא, על מי נאמר אשרי עושה צדקה בכל עת? תקשיבו טוב. וכי אפשר לו לאדם לעשות צדקה בכל עת? מה זה? מה, הוא עומד לי עם קופת צדקה? זה צריך אשפוז. מה זה? מה זה אשרי עושה צדקה בכל עת? שואלת הגמרא, אין דבר כזה. אומרת הגמרא, אתה יודע מי זה? זה אזן את בניו ואת בנותיו שהם קטנים. שמעתם? על זה שאתה מאכיל את הילדים שלך, אתה נקרא עושה צדקה כל רגע. כי מצד הדין, הילד הגיע לגיל 7-8, אתה יכול להגיד לו, אוף, אוף, עוצה, לך תעבוד, תביא כסף, כמו ערבים, מכננה באף, רצים, עובדים, מתחת למכוניות, במזבלה, עובדים, מביאים כסף, חיים, ככה אבא שלך יכול לעשות לך. ואבא שלך לא גיד לך 8, 9, 10, 20, אבא אני רוצה אוטו, שכאלה שלהם בקשות, אבא תקנה לי בית, אבא תקנה לי מטוס, איך יא מדרום, איפה באת אתה? איזה חוצפה יש לנו? וכועס למה הוא לא מבין הוא גם? תגיד לי, אבא שלך חייב לך או שאתה חייב לו? אני לא הבנתי. מה, העולם התהפך? 10 ילדים לא יחזיקו אבא אחד. אבל אבא אחד יחזיק גם 30. תבקחים. לא אצלך הוא השבת, מה פתאום? לא אצלי, אין לי כוח בשבילו. קח אותו, קח אותו, משחקים איתו בסירות. הלו, זה אבא שלך. הוא גידל אותך. כל מה שהיית צריך היה עליו. ספרים, מחברות, עיתים, עפרונות, טיול. אבא, יש טיול לחרמון. בסדר. שיהיה טיול. שפה תדמיין שאתה בחרמון, שדי תדמיין גם את אלסקה. למה אני צריך לשלם את זה? לא, אבא, הטיול עולה 250. איפה יביא לך 250? הולך גירד, מביא לך. אבא, צריך גם ממתקים. טוב, תיקח סוכר מהארון, תאכל.
לא, רוצה צ'יטוס, מיטוס, פיטוס, קיטוס, שקית כזאת עם המתקים, לא אוכל אפילו רבע, מחזיר הביתה. העיקר יראה לחברים שלו שיש לו. מי עשה לך את כל זה? אני? מי יכן לך סנדוויץ' לטיול, לצהריים, לבוקר, אם עטפה לך את זה לשנה בלילה, מי יראה אותך בבוקר? מה? הכל מובן מאליו? עזרו לך בחתונה, עזרו לך... אבל תאי זה נהיה מטורף. אנשים אין להם שום הבנה בסיסית. בסיסית מה זה הורים? בסיסית, מינימום. מינימום של הבנה. יש כאלה מרביצים להורים שלהם. אתם יודעים, בזמנו, היה לי הרגשה מאוד טובה פה, בזמן שהשיעור פה היה מלא, הייתה לי הרגשה מאוד טובה בני העדה האתיופית, השם ישמור, תמיד מגיעים פה בחורים בעשרות. היו באים. אני קורא לזה לחזור, כי זה כל כך חשוב לחזק את העדה הזאת, כי הרסו אותם פה בארץ. הם הגיעו לפה כאלה תמימים, כאלה... הרגו אותם. זה לא להאמין לאן הורידו אותם. אבל יום אחד הייתי פה בשיעור, ודיברתי על כיבוד אב ואם. היה פה בחורים האתיופים, בחור אחד, בן איזה 24. מי שזוכר פה בצד, איפה שהשירותים היום, היה המשרד שלי היה. הרב, אני רוצה לדבר איתך. הכנסתי למשרד, הוא מתחיל לפקוד, לא מפסיק. מה קרה? נתתי לו להירגע, נתתי לו מה קרה? טוב, תירגע, הוא לא יכול לדבר, נחנק. מה אומר לי בסוף? הרב, הרגת אותי. אני הרגתי אותך, אני לא הורג אנשים, נשמה. אני באתי פה להחיות, לא להרוג. אז הוא אומר לי, אתה יודע מה עשית לי? מה עשיתי לך, ריבונו של עולם? אומר לי, אני... אתה דיברת על כיבוד אב ואם, קרעת אותי. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, הרב, אני באתי מאתיופיה. מהורים שלי, כשהייתי בן 15, עליתי לארץ. אומר לי, באתיופיה הייתי מדבר עם ההורים שלי, העיניים שלי בתוך האדמה. לא הייתי מעיז להסתכל אבא שלי בעיניים. הרב, אני הגעתי למצב בארץ, פה אני הרבצתי להורים שלי. הרבצתי להם מכות. הייתי לוקח מהם כסף בכוח. הרב, אני שמעתי אותך היום, אני רק הבנתי, לא שמתי לב אפילו לעצמי, רק היום הבנתי לאן הדרדרתי. למה עשו לנו את זה, הוא שואל אותי. אמרתי לו, זה שאלת המילניום. צריך ללכת לרב סתיו, לשאול אותו. שאל אותו רב סתיו, הרב אביב, הרב קיץ. שאל אותם. כל אחד מאיתנו ידע. מי שמנסה לעקור תורה, שיסתכל רק על הפירות הבאושים, מה הם עשו עד היום. כאילו הם כל כך הצליחו במה שהם עשו, מקום המדינה, הרסו כל חלקה טובה. הביטחון לא ביטחון. המשטרה ירחם השם ישמור ויציל, מצוטטים לאנשים, אי אפשר. אין אמונה בכלום, הכל שקר, הכל רודפי בצע ושלמונים. היום בצהריים, אני לא מאמין. אני לא מאמין, אני לא מאמין שזה יכול להיות. ליברמן הולך ומעלה מחירים. עכשיו, זה יכול, הרי דבר גורר דבר. אתה מעלה מחיר, הוא מעלה את שכר המינימום. מי ישלם אותו? החברות. הוא מעלה את הדלק. מי ישלם אותו? החברות. החברות צריכות לעבוד, להביא את הביסלי, את הבמבה, את הדברי חלב לחנויות, זה מסעיות, זה עולה כסף. אוטומטית, הכל זה דבר גורר דבר, זה מחירים עולים. שמעו מה אומר, לא זוכר אם זה ליברמן או אחד החברים שלו, אני פונה לחברת אוסם, ואני פונה לחברות, בבקשה מכם, אל תגרמו לאבא להשפיל מבט מול ילדו שהוא מבקש ממנו ביסלי, אל תעלו את המחירים. פו על הרסק. תראה מה הוא עושה, הפרה האדם הזה. הילד לא יכול לבקש ביסלי, בגלל מי המטומטם? הוא פונה לאוסם. תראה מה אתה עושה. אבל אתם שמעתם בדיחה כזאת? זה מזכיר לי בדיוק את אותו אחד שבא. אומר לו השופט, אתה יודע שאתה מואשם ברצח עמך, ואנחנו גוזרים עליך שרקת את אמא שלך 30 שנות מאסר. אדוני השופט, אני יכול להגיד משהו להגנתי? כן. אתה יכול להתחשב בי, אני יתום. כן, זה בדיוק אותו סיפור. הוא הרג את אמא שלו והוא נהיה יתום. אז תתחשב בי. הייתי מכניס לו עוד 30 שנה, רק על השטויות האלה שהוא אמר. אנחנו חיים בבית משוגעים אחד מטורף, רבותיי, לשמוע כאלה מילים מאנשים שנחשבים לנבחרי ציבור. מטומטמי ציבור. איך, תראו איזה חמוד הוא. בבקשה ממכם שאבא לא יצטרך להשפיל מבט מול ילדו המבקש ביסלי. זה כל כך נוגע ללב, אני אומר לכם, כמעט בחיתי. ביסלי. נתתם ביס לכולם. ביסלי? ביסלו? במיליון נתתם ביס, נשכתם את כולם. אתה מדבר על ביסלי? תתביישו לכם!
תראו לאן אנשים יורדים, רבותיי, כשאין תורה. תסתכלו איך אנחנו נראים. אני מתערב איתכם, מתערב עם מי שרוצה. אילו בתקופת בגין, היו מספרים שהיא תהיה ממשלה כזאת, אף אחד לא היה מאמין בחלומות שלו. אם היו מספרים שזה יהיה המלחמות במדינה על, על דת, אף אחד בחלומות... מישהו שישמע פעם, לא את בגין, עליו השלום. בגין היה צדיק. אתם יודעים מה, אפילו בן גוריון, זה הבן אדם הזה ש, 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 שהוא היה כביכול ראש הפעור. אם תשמעו דרשות שלו, דרשות אני אומר, הרצאות שלו, אתם לא תאמינו, הכל תבול במדרשים של חזל, במאמרים. אני אומר לכם, אני אשמע לכם בן גוריון, אתם לא יודעים מזה? אתם אומרים, זה דרשה של ראש שיבה. תסתכלו היום איזה שטויות מדברים. תסתכלו היום איזה שטויות מדברים. בגין אמר, עם שאין לו, עם ישראל אימן לו את התלמידי החכמים שיושבים ולומדים, העם הזה לא שווה גרוש. איזה שיחות של בגין, זה להתענף. איזה גאונות, איזה מאמרי חז"ל, איזה פסוקים. אין מילה, פעם שהיה מדבר, אולי מדבר פסוקים מנביאים, מכתוב, אלוף. הוא היה לומד בישיבה הרי, הוא למד בנוברדוק. נחם בגין למד בישיבה, היה אחד התותחים, הוא היה גאון. מה יש לנו היום? עבדים השאלו בנו פורר כן מידם. אז אנשים מספרים לי, יהיה לנו תורה, הכי בדיחה בעולם. אימאלה, שלא תהיה מדינת דת, אם יבחרו החרדים, אוי ואבוי. כן. נדאג תמיד לחלשים, אם לא אותם סיעות של חרדים בכנסת, כי הם מונהגים, לא בגלל שהם, הם מונהגים, יש גדולי דור. מה נראה לך שגדולי דור יגידו להם לעשות? לדאוג לחלשים, לדאוג למסכנים, פעם קודמת. פסח שעבר, הרב אריה דרעי דאג, נתן לכל משפחה לחגים, כאלה כרטיסים, 3,600 שקל. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתה הולך, אתם יודעים איזה סכום, ממשרד האוצר, לא יודע איך, משרד הפנים. כל אחד קיבל חבילות, דתיים, חילונים, אינדיאנים, לא תגידו לגל חרדים, כולם. כל הזמן זה רק לדאוג, ולדאוג, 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 ואלה רק נושכים, ונושכים, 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 ונושכים. אומרים, תשמע, לא עשינו כאלה צעדים מרחיקי לכת. בטח. 53 מיליארד לערבים, לא נשאר כסף. בסדר? ואהבת לרעך כמוך, רבותיי. אתה רוצה לתרום, אתה רוצה לעשות, הכל טוב, ידידי. תסתכל על עצמך במראה ותראה. האם אתה רואה את השני? אכפת לך ממנו? שהולכים לבנות מקדש. אתם יודעים, רבי לוי יצחק מברדיץ' שבעלה ושלום, תסתכלו מה זה גדולי ישראל, תסתכלו את הייתה להם. הוא אומר, אני הייתי שומע כל הזמן שהיה עלילות דם. תראו איזה הסתכלות. עלילות דם. על יהודים. אתם יודעים מה זה עלילות דם? הגויים, הנוצרים, עם מח שמה ויאבד זכרם, היו הולכים ואומרים שהיהודים שוחטים, הם היו בעצמם תופסים, הכמרים שלהם, הרשעים האלה, האכזרים, הכי אכזרים בעולם הם. היו לוקחים ילד נוצרי, הכומר בעצמו שוחט אותו, זרוק אותו בכניסה של הבית של הרב היהודי, מחביא אותו, ואבא צורח איפה הילד שלו נעלם, ולא יודע שהכומר שחט את הבן שלו, מצאו את זה בכניסה של הרב היהודי, הרב היהודי שחט אותו, למה? הם לוקחים בקבוקים של דם נוצרי, דם נוצרי כנראה זה סגולה, ואת זה שמים במצות שלהם. פה על הרסק, דם, צפרדע, כיני, בתוך המצות, אתה משוגע. מה לנו ולדם? מותר לכל דם? מותר להרוג? אסור להרוג גוי. גם גוי אסור להרוג. מה זה סתם להרוג בן אדם? מה זה שטויות? איפה זה כתוב? איזה קשקוש זה? איפה המציאו את השטויות הללו? בואו תראו איך המצה נעשה, תראו את כל המצות. תראה לי דם במצה. אמר רבי לוי יצחק מברדיץ' וידעתי שזו עלילה. אבל פעם אחת באמת ראיתי שיש דם במצות. תסתכלו מה זה הסתכלות. ראיתי שמעבידים את היהודים בבית חרושת של המצות, בעשיית המצות, ומעבידים אותם קשה ולא משלמים להם בזמן. הבנתי שיש דם במצות. זה דם במצות. דמים זה כסף. תשלם לו, מגיע לו, תשלם לו. לא תעשוק שכר עני ואביון. למה אתה לא משלם לו? למה יש אנשים שיש להם כסף בכיס ומישהו חייבים למישהו כסף והוא ברצוף השוב, לך תבוא, למה אתה מתעלל בו? תן לו את הכסף. קמצנות ופשוט. אני אומר לכם, אם אני חייב למישהו כסף, אני לא ישן בלילה, אני משוגע. אני מישהו עשה לי עבודה, אני מחפש אותו, מגיע אליו ותן לו את הכסף. אומר לי, מה יש לך? לא, אדוני, קח את הכסף, תעזוב אותי. אני לא יכול לסבול. אני מרגיש שיש לי נטל, כאילו שמו עליי, קח את זה, זה לא שלי, לך. אנשים יום שתגיעים אלי, מה אתה עושה? אני לא יכול! אני לא מצליח להבין איך זה יכול להיות אחרת. אני כשהייתי מלווי לאנשים אחרים כסף,
הם היו ישנים טוב מאוד בלילה. אני לא. אתם יודעים כמה אנשים הלוויתי להם כסף ואמרתי, השם נתן והשם לקח? יש לכם מושג כמה? מלא! אין, איפה? זה גמח, לא? גמח. מה זה גמח? הלך! פשוט לא נורמלי, לא נורמלי. אני כשהייתי חייב כסף למישהו לא ישבתי בשקט רגע. איך שהוא סיים את העבודה, הוא בום, קח את הכסף. קח את הכסף. לא רוצה שנייה שזה יהיה אצלי. להביתי ממישהו כסף, בזמנו קניתי דירה, הייתי עובד. איפה שהייתי רואה עבודה הייתי עובד. בשכונה שלנו פתחו מקווה, אז בזמנו של בעל שם טוב, הייתי בלן במקווה, הייתי מחליף מים. הייתי מטטה את השכונה. רב, נותן שיעורים, מטטה את השכונה. יום אחד עבר אחד מהרבנים בשכונה ראותי. רב סר, אתה מטטה. זה לא כבוד התורה. אמרתי לו, חילה כבוד הרב. זה כבוד התורה להיות חייב כסף לאנשי? הגמרא אומרת, פשוט נבלתה בשוקה. תפשוט נבלה בשוק. ולא תימה, כהנה רבה, ענה גברה רבה, ענה. אל תגיד, אני כהן גדול, אני אדם גדול, לא מתאים לי. תעבוד במה שיש. הייתי עובד גנן, הייתי מטטר רחובות, הייתי בלן. מה שיש הייתי עושה. טק, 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 החזרתי לכולם את הכסף. לא יכול להיות חייב לאף אחד. לא יכול לסבול, לא יכול לישון, לא יכול לנשום. לא יכול לסבול את זה. כך צריך בן אדם לראות. מה זאת אומרת? אני לקחתי ולא אחזיר? לווה רשע ולא ישלם. מה, אני רשע? אין מצב כזה. כעמים הוא פגש אותי אותו רב, אומר לי, אבל זה חשבתי על מה שאמרתי לך, זה באמת, אני מבקש לך מחילה, אתה צודק. הרגיש לא נעי. אני מתבייש עם מישהו? לא עושה חשבון לאף אחד ולא עשיתי גם. אם אני יודע שעכשיו אני צריך ללכת לעבוד, אני עובד בדיוק כמו כל בן אדם. זה בושה לעבוד? בושה לגנוב? זה בושה להישאר חייב, זה בושה. לעבוד? תחייבת? תעבוד? לא רוצה, אל תתחייב, תקנה דירה. תגור בבונגלוס. לך תגור בבית קש, מחפת לי? אתה רוצה? תעבוד? תשקיע? אין מה לעשות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. חיים יקרים, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו, אבל לא לשכוח את השני. נכון, חייך קודמים לחייך, חייך חברך. אבל אתה לך כמוך. תדאג. ראית מכשול בדרך? תרים אותו. כאלה כאילו לא ראו. ראית קליפה של בננה, מישהו ישבור את הראש. אתם יודעים, אני משוגע בדברים האלה. אני משוגע, אני אומר לכם, אני מודיע לכם, נאמנה, אני בן אדם משוגע בדברים האלה. אני לא יכול לראות. אני יכול להתעכב ליד דבר בכביש, אני יכול ללכת ברחוב. אתם תראו אותי. אתם הולכת ברחוב, אני רואה את ה... יש גשם, ויש את התעלות ניקוז. אני רואה את הסתומה, אני אעמוד בגשם, אני כול מתרטב, אני אפתח אותה, ואני רואה חמיים... אני מבסוט, אני אומר, ירד המים, עכשיו לא משפריצים המים על אנשים. אתם לא מבין כמה טוב זה עושה לי. אני אלך ברחוב, אני אראה חוטים. יש פעם בפעמים חוטים, אנשים זורקים אותם, סגורים. אתם מכירים? של העיתונים. זה בן אדם הולך ברחוב, נכנס לו רגל אחת בפנים, הוא מתהפך, הוא שובר את הראש לו. אם זה זקן, הוא יכול לגמור את החיים שלו. אני אלך, ואני אסוף אותם. אני פעם הייתי פה באיזה מקום ביהוד, פה ליד הישיבה של הרב טורצ'ין. היה ברזל, יצא מהאדמה, והוא ככה, טק, טק. מבינים מה אני מתכוון? הוא ככה, וככה, עכשיו, כאילו אם מישהו הולך, זה הגובה מהאדמה, והוא כמו רש. אם נכנס לך הרגל, אתה שובר את הראש, וכולם עוברים שם. עמדתי כמו חמור, חצי שעה, 40 דקות, הוצאתי את הברזל מהאדמה, וזרקתי אותו. למה? כי ככה אני. כי ככה אני גדלתי. אני לא מסוגל לראות נזק. הרימו נכשול, אסירו מכשול מדרך עמי. מה זאת אומרת, מה אתה? תדע לך, כשאתה דואג לאחרים, אתה דואג שלא יקרה לאחרים משהו, השם יזמור עליך גם כן. תדע לך, אתה לא תנזק. אתם יודעים, הגמרא אומרת על רבי נחוניה חופר שכין. מה הוא היה עושה רבי נחוניה חופר שכין? הוא היה חופר בורות כדי שיהיה מים לעולי רגלים שעולים לירושלים שלהם מה לשתות. פעם לא היה ברזים. חופר בורות, אז יורד גשם, מלא מים שעולי רגלים עולים שלהם מה לשתות. יום אחד, הבת שלו טבעה בתוך אחד הבורות. באו לפני מי זה היה? באו לפני רבי חנינה בן דוסה זה היה, רבי חנינה בן זכאי, אמרו לו, תגיד, מה הרב ככה? אמר להם, שעה ראשונה שלום, שעה שנייה שלום, שעה שלישית שלום, שעה רביעית, אמר להם, עלתה מן הבור. אמרו לו, תגיד, אתה נביא או בן נביא? אמר להם, לא נביא ולא בן נביא אני, אלא אני יודע, דבר שאותו צדיק יצטער עליו, לא יכול להיות שיקשל בו זרעו. אין דבר כזה. אם אתה נזהר שלא ינזקו אחרים, השם ישמור את הילדים שלך ואותך שלא תנזק. תדעו לכם. זה ככה. יום אחד, אני אומר לכם, אני הלכתי בשכונה, היה ועד רבנים. קראו לי לבוא. לפני 10 שנים. היה איזו דירה אחת שהייתה עומדת שם, מה שעוד לא מכרו אותה. יוצא החוצה, אני עובד גנן.
יוצא החוצה, יש כזה, חלק מהעצים של הבר, הוא יוצא, יש לו כל מסמר, כל קוץ מסמר עשר, ככה. עכשיו, אנשים עוברים שם. אם בן אדם לא שם לב עובר, זה תולש לו את הפנים. פתאום אני קולט את זה, מה? חזרתי מהוועידה הזאת של הרבנים 12 וחצי בלילה. אמרתי, טוב, נו, מה זה? איך אף אחד לא מטפל בזה? ואף אחד לא גר שם. מה אני עושה? עכשיו, אני עייף. מחר. אמרתי, אין מחר. עליתי הביתה, יש לי מספריים גדולות כזה, הנקיות, אתם מכירים? כזה גדול שיש לו, הוא מוריד ענפים כאלה. באמצע הלילה, 12 וחצי בלילה. הנה, אני עומד ליד ארון קודש. פירקתי את כל העץ הזה, כולי קוצים, מרים אותו, שם אותו בפינה, ורק אחד, אחד ורבע, עליתי הביתה. עכשיו הרגשתי טוב. אמרתי, ריבונו שלום, אני עשיתי את שלי. לא שאני בא לספר לכם סיפורים על עצמי, שתחשבו שעכשיו אני איזה בעל מופתים. אני מספר לכם דברים שאני מרגיש שאני לא מבין שזה משהו גדול, שכך צריך בן אדם לראות, אני לא מבין אחרת. צריך לדעת, ראית מכשול, תסיר אותו, אסיר הוא מכשול בדרך עמי, ועבדת לרעך כמוך, וזה אני מסיים. אמרה לו, הבא בתרה, מספרת, היה אדם אחד, קנה שדה, קנה שדה המדרוב הזה, עכשיו השדה הזאת הוא רוצה לזרוע, הכל מלא אבנים. לקח את האבנים, זורק אותם על השביל, החוצה, שביל של רשות הרבים זורק מאצלו החוצה. אמר, אין לו כסף, עכשיו שלם פועלים, יבואו, יקחו, אכפת לו, זורק בחוץ. זרק, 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 זרק. פתאום עבר שם מישהו, אמר לו, היי, הלו, יהודי, מה אתה עושה? אמר לו, זורק את האבנים. אמר לו, למה אתה זורק את האבנים מרשות שאינה שלך לרשות שלך? לא, כנראה אתה עוד לפני פורים השתגרת, אחי. בלבלת, מרשות שלי לשינה שלי. אמר לו, לא, מרשות שאינה שלך לרשות שלך. איך בוא תקדש, השם יעזור לך, רפואה שלמה. הלך. לימים, מכר את השדה של אותו אדם, מכר אותה. הלך ברחוב ונפל אותה אבן שהוא זרק אותה. בום, על הפנים שלו, שבר את השיניים שלו. אמר, כמה צדק אותו האיש. זרקתי את זה מרשות שאינה שלי לרשות שלי. זה החצר הזאת, היא הייתה שלי תקופה, אבל רשות הרבים זה שלי לכל הזמן. אתה תעבור פעם אחת, אתה תנזק. מה אתה עושה? רבותיי, לא לעשות דברים שמזיקים לאחרים. לשפוך שמן, לשפוך דברים, תיזהר, אתה יכול לעשות נזק. להיות חכמים. אתה רוצה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה, הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא רוצה שבשביל לשכון בתוך המקדש, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. בבית המקדש עומדים ביחד. אחדות. איך שנגמרה האחדות, רבותי, חרב הבית. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה אתכם, לכו. לא רוצה בית, לכו הביתה. עד עכשיו אנחנו בגלות, בגלל שנאת חינם. כל אחד מאיתנו ידע ככה להפנים, הלוואי שאני הראשון שיפנים. באמת להכיר בטובה של השני, בטובה של ההורים שלנו, בטובה של השם יתברך, לדעת לשמור על השני, על עצמנו ועל השני. לא מפסידים מזה, אמינו לי, רק מרוויחים, וזה עושה טוב. אמינו, אתה הולך לישון, אתה הולך בקשה טובה, עשית למישהו טובה, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר לקנות את זה בכסף, אמינו לי את ההרגשה הזאת, אין, אין דברים כאלה. תאכל ביסלי, תאכל במבה, תאכל קסטה, תאכל גלידה, תאכל סטיק, זה לא ההרגשה הזאת. וואו, עזרת למישהו, אתה זה עושה, אין דברים כאלה. בעולם יזכה אותנו, יתחזק בתורה, בירת שמיים ג'ורה, באהבת השם, באהבת הבריות, יציל אותנו מכל הגזרות הנוראות האלה שמנסים פה כל מיני אנשים ריקים ופוחזים לגזור עלינו. בעולם יעזור, ירים קרן התורה, וישפיל קרנם של גאים, יפיל אותם מטה מטה, שהממשלה הנוראה והארורה הזאת תעקר מן העולם. בעזרת השם יתברך, השיב השופטך כבראשונה, ועצרך כבתחילה. בעזרת השם יתברך, נזכה לגאולה שלמה. אמן, כן, יהי רצון.